לכולם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אומר השולחן ערוך, ויעריך בדלת של אחד, שיעור שיחשוב שהקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, ומושל בארבע רוחות העולם. השם אחד, הכוונה היא שהוא מושל בכל העולם. רש"י מביא פירוש אחר. השם שאלוקנו אתה ולא אלוקיו אלוהי האומות, הוא עתיד להיות השם אחד, שנאמר כי אז יהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. כלומר, השם אחד, הכוונה היא שכל האומות מאמינים בו. נמצאנו למדים שני הסברים, שתי כוונות בקריאת שמה. כוונה אחת שקדוש ברוך הוא שולט בעולם, והכוונה השנייה שכרגע רק אנחנו מכירים בו כאלוהי העולם, ולעתיד לבוא כל האומות יכירו בו. אומרים בשם הרב סולובייצ'יק ששתי הכוונות האלו מקבילות, אפשר לכוון אותן בקריאת שמה של שחרית, בקריאת שמה של ערבית. בבוקר, להגיד בבוקר חסדך ועונתך באלו. בקריאת שמה של הבוקר, שהכל מואר והכל טוב, אנחנו מכוונים את הכוונה של השולחן ערוך, שהקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו ומושל בארבע רוחות העולם. אבל בערב, שאנחנו במצב חשוך, במצב של גלות, של הסתר פנים, אנו יותר מתאים לכוון את הכוונה של רש"י, שהשם שאלוהינו אתה, רק אנחנו מכירים בו, לא אלה האומות. כמו שאנחנו מעריכים בברכה של אמת ואמונה בלילה, שקדוש ברוך הוא נלחם באומות העולם. אז לעתיד לבוא, יהיה השם אחד. שבת שלום.